להתרחק מקסימום מהחדשות. כי זה הסם הכי גדול, סתם, סוחט אנשים, אין להם שליטה על החדשות, סתם ממורמרים, קשה להם, ואז הוא מדי. ולא חסר חדשות רעות ולחץ במדינה שאנחנו גרים בה. נכון, ואז כל הלחץ הזה מוריד את הבן אדם, נציב לאנשים דיכאון, זה ערבוב של כל מה שלא טוב בחיים האישיים שלנו, שגם ככה לכל אחד יש את הבעיות שלו, פלוס כל מה שקורה בתוך המדינה, אתה כבר לא יודע איפה אתה דואג יותר. בהחלט, ואנשים, ויש בעיה, במקום ללכת לדברים הטבעים האלה, ספורט, הליכה, שינה, אוכל טוב, לצחוק, להביע רגש, טוב, דוקטור, תני לכדור להרגיע, כדור הרגעה, והמון היום אנשים חיים על כדורי הרגעה. כן, ואם זה טבעי, אתה גם לא... כמה שאפשר, הכי טבעי, זה ללכת ברגל, זה לישון, עכשיו אם ולא זה, אז כן, אין ברירה, אבל הכי טבעי, זה לעשות את הדברים הטבעיים, זה לישון טוב, זה לעשות, לאכול בריא, זה ללכת ברגל, להביע רגש, לשמוח, לשתולל, להיות ילד, מותר לפעמים, חסר לכולנו, להיות ילד, אפילו בא לך כזה לצחוק בכיף, בא לך לעשות שטות ברחוב, תעשה שטות, אם אתה לא מזיק למישהו אחר, תעשה שטות, אז הפחד מהביקורת היא יש אנשים אומר להם, שאני יודע שהם כזה בפול קונטרול, אומר להם, המשימה שלך לרקוד בבית. מה? אני בחיים לא רקדתי. בואו לבית, יצחקו עליי. תרקוד לבד בחדר. ואז הוא מפחד שהם יצחקו עליו, כי זה בא בילדות. כן. ברגע שהוא מבין שזה סוג של שחרור, אז הוא מתחיל לרקוד.